טוב, אז שלום לכולם, ברוכים הבאים. אז בחצי שעה בערך הקרובה אני אדבר איתכם על rate limit ואיך אנחנו יכולים לשדרג אותו עם AI, כי זה הבאזוורד הנוכחי וחייבים להשתמש בו. אז יאללה, בואו נתחיל. אז מי שלא מכיר אותי, קוראים לי אורן, אני מוביל טכנולוגי בצ'ק פוינט, ואני גם מוביל את קהילת Node.js ישראל. בהזדמנות הזאת אני אגיד גם תודה למערכים שלנו פה בטסטווייז. כפיים, כבוד, אחלה אירוח. וגם אני מזמין את כולכם פה, מי שרוצה להרצות במיטאפים הבאים שלנו, יכול ליצור איתי קשר, ומי שרוצה לארח גם, מוזמנים. וגם אני צלם חובב, סתם. אם אתם רוצים לעקוב אחריי באינסטגרם, אני צריך עוקבים, אז... טוב. אז אני אוהב את ההרצאות שלי תמיד ללוות בדמו, זה מחזיק אתכם קצת יותר בעניינים, במיוחד שזו ההרצאה השנייה. אז אתם מוזמנים לסרוק את הלינק העצום של מפלצת העוגיות rate limit שלי, שיצרתי ממש בשבילכם. אז תסרקו אותה, תגידו לי שאתם רואים, ותנסו לקחת כמה שיותר עוגיות. בואו נראה מי מצליח לקבל הכי הרבה עוגיות. אז יש מישהו שקיבל יותר משלוש? טוב, נאלצתי להשתמש בשירות חינמי, אז רגע בואי ניתן לו להיטען. עולה? מגניב. Give me cookie. אז. No more cookie, מי קיבל? כמה? כמה קיבלתם? שתיים, שלוש. אחד? אפס ו-no more? מישהו קיבל יותר מאחד? מישהו יותר משתיים? יפה, יש מישהו שהצליח להקיש ממש מהר, הגיע לעשר? לא. סבבה, אוקיי, אז התשתית שלנו לא משהו, כפי שניתן לראות. אז יכול להיות שאנחנו צריכים rate limit. אז בואו נתחיל. אז מה זה בעצם rate limit? אנחנו רוצים לעשות מוניטורינג לבקשות שנכנסות, ולוודא שהם לא עוברים איזשהו threshold מסוים. זה הבסיס של rate limit. למה אנחנו רוצים את זה? או למה אנחנו צריכים את זה? למי יש כוח לקבל... כאילו אנחנו, בואו נגיד את האמת, אנחנו בתור לקוחות, כשאנחנו נכנסים לאתר והוא לא נותן לנו שירות, אנחנו מתעצבנים בצורה לגיטימית לגמרי, ואומרים למה לעזאזל, הם לא נותנים לנו להשתמש באתר שלה. ובדרך כלל אנחנו עוזבים. אבל ל-rate limit יש הרבה סיבות חשובות, ולפעמים גם לטובת הלקוחות. אז אם ניקח את ההדמיה הזאת של כביש סואן או פקוק מאוד, אנחנו נבין ש-rate limit יכול לעזור לנו לפתור את הבעיה הזאת, או גם את הבעיה הזאת. בעצם, תחשבו על זה שאם אנחנו נותנים בכביש לכולם לצאת באותה שעה, אז כולם מתעכבים בכביש וכולם מאחרים לעבודה. אם אנחנו נבוא ונגיד שיכולים לנסוע על הכביש מספר מסוים של מכוניות, אז כולם יגיעו, או יותר נכון, מי שנותנים לו לצאת לכביש באותה שעה, יגיע בשעה סבירה ולא יתעכב, ככה אנחנו יכולים למנוע עיכובים. תיאורטית, בעולם אופטימלית, אם היינו יכולים לחלק את כל האנשים שיצאו לעבודה בשעות שונות ועדיין זה יהיה לגיטימי מבחינת מקום העבודה שלהם, לא היה לנו פקקים בכלל. מה עוד? אז אנחנו יכולים גם לשפר את הפרפורמנס של הנטוורק. מה זה אומר? מה זה אומר מבחינתנו כשאנחנו בונים תוכנה? אז אם נחשוב על זה שיש לנו מאחורי השרתים שלנו, נגיד דאטאבייסים, אוקיי? שהם בדרך כלל המקומות היותר רגישים. כי למה הם רגישים? כי אם אתה מעמיס עליהם יותר מדי, אתה מתחיל להרגיש בעיות ביצועים. פתאום השאילתות יותר כבדות. לוקח להם יותר זמן לחזור. ומתי זה קורה במיוחד? כשאתה מתקיל אותם באיזשהו ספייק. במכה אחת אתה בא ומבקש המון מידע, וככה אתה גורם לבעיות ביצועים בכל המערכת שלך, כי הכל תלוי באיזשהו צוואר בקבוק. לכל אחד מהמערכות שאנחנו נבנה אי פעם בחיינו, יהיה איזשהו צוואר בקבוק, וכל הדברים האלה יתמקזו לשם. מה עוד אנחנו עושים עם rate limit? אולי השימוש הכי נפוץ ואולי buzzword הכי מוכר. אנחנו רוצים להיעזר בזה כדי למנוע התקפות DDoS. מה זה ההתקפות האלו? באיזה שתי מילים.
בעצם יש אנשים זדוניים בעולם הזה, והדרך הכי קלה שלהם להפעיל את השירותים שלנו היא להשתמש בהם. תאורטית להשתמש בהם כיוזר סביר, אבל הם עושים את זה לא בצורה סבירה. הם שולחים המון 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 בקשות, שהן לכאורה בקשות לגיטימיות, אבל בגלל העומס שהם יוצרים על המערכת, אנשים אחרים לא יכולים להשתמש במערכת, או מקבלים תשובות נורא איטיות, ממש מדמה בעצם את זה שהמערכת שלנו לא זמינה, ולעיתים אפילו יפילו את המערכת שלנו לחלוטין. כמובן שאתם יכולים לעצור ולשאול, אנחנו בפורום יחסית מצומצם, אז תרגישו בנוח לעצור אותי גם תוך כדי. מה עוד? אז reducing the stress. אנחנו רוצים להוריד את הלחץ מהשרתים שלנו. אם תסתכלו על גרפילד פה בתמונה, שהוא באופן בופה כזה שלוקח הכל, אז אפשר לחשוב על זה שאם היינו בבופה ואנחנו באים ולוקחים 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 ולוקחים, הכל סבבה, אבל מישהו צריך למלא את זה, כדי שיהיה לכל האנשים מספיק. אז כשאנחנו עושים איזשהו רייט לימיט ומוודאים שלא כל אחד לוקח יותר מדי, אז אנחנו יכולים לתת את התחושה שכולם מקבלים אוכל ללא הגבלה באמת. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה למתן את התהליך של קבלת האוכל לאורך זמן. מגניב. אז השאלה, איך עושים את זה? איך מממשים rate limit? ואני אראה לכם עכשיו כמה אלגוריתמים בסיסיים לעשות את זה. וזה האלגוריתמים היותר נאיביים, מה שרוב האנשים, רוב החברות משתמשים בהם. ואחרי זה, נראה איך אפשר לקדם אותם. אז האלגוריתם אולי הבסיסי ביותר שמדברים על rate limit הוא fixed windows. מה זה אומר? בעצם חלון קבוע. אנחנו מחליטים, אם נסתכל על הדוגמה הזאת, הרייט לימיט שלנו הוא 4 בקשות, או יותר נכון 3 בקשות. 3 בקשות בדקה. אז אנחנו יכולים לראות פה שמ-12 ועד 12 בדקה הגיעו 3 בקשות, והבקשה הרביעית, הבקשה האדומה, היא כבר בדרופ, היא כבר לא עברה את הרייט לימיט שלנו, וככה הגענו על המערכת, תיאורטית. מישהו יכול להגיד לי מה הבעיה בפתרון המאוד נאיבי הזה? במקום אחד, אז כאילו שתיים וזה, וזה כאילו מפיל את זה סתם, כי פוטטית זה היה מחולק יותר טוב, זה היה עובד. נכון, חלוקה אחרת יכלה לעבוד יותר טוב, זה מאוד קשיח, במובן הזה, זה לא דינמי ולא יודע להתמודד עם ספייקים. יש לי תמונה על זה, כן. ובואו נראה עוד מקרה, שלכאורה הוא מקרה לגיטימי, אבל בעצם פספסנו את כל ההגנה של הרייטינג מנסה לתת לנו. אנחנו יכולים לראות שפה, ממש שנייה לפני 12 ודקה שלחו את השלוש בקשות. לכאורה יוזרים לגיטימיים ואנחנו לא יודעים אם לגיטימיים או לא. ושנייה אחרי זה ב-12 ודקה שלחו עוד שלוש בקשות. בעצם אם הרשת הגנה שלנו הייתה כמה בקשות יהיו בדקה, בשתי שניות הפציצו את המערכת שלנו ב-6 בקשות. זאת אומרת גרמו לנו לאיזשהו ספייק בתוך המערכת שלכאורה לא הגענו עליו, ויכול להיות שעכשיו כל המערכת איטית בגלל זה. לא הספקנו להגן עליו. אבל בכל זאת יש יתרון, ואתם לא תופתעו לגלות שהרבה מהחברות בהייטק, גם חברות ששוות מיליונים או מיליארדים, משתמשים גם במנגנונים כאלה. למה? כי זה מנגנון מאוד פשוט למימוש. כדי לממש אותו, כל מה שצריך לעשות, זה בעצם להחזיק את כמות הבקשות בזמן מסוים. אז העלות פה מאוד נמוכה, ובמקרים מסוימים זה מספיק טוב, כי יש עוד כמה שכבות הגנה בדרך. אנחנו אף פעם לא הרי קלימת הראשון. או האחרון, תלוי מאיפה מסתכלים. רגע, חסר לי פה עוד אחד, אז אני אעשה אותו בעל פה, אז תאמינו לי שהיה גם שקף מתישהו. אז יש פיקס ווינדוס ויש סליידינג ווינדוס. סליידינג ווינדוס זה בא לתקן בעצם את הפיקס ווינדוס, על ידי זה שיוצרים בעצם מעין באפר של זמן. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים דקה, שזה היה האינטרוול הקבוע שלנו פה, אז מעכשיו הדקה היא לא דקה קשיחה, זה לא מ-12 עד 12 ודקה, זה בעצם מרגע שהבקשה הגיעה, אנחנו נמדוד דקה אחורה, okay? ונבדוק כמה בקשות היו עד עכשיו באותה דקה. זה בעצם פותר לנו את הבעיה הזאת, כי אנחנו, כשתגיע לפה הבקשה הרביעית, אחורה כבר היו 3 בקשות והיא תקבל את הדרופ שם. זאת אומרת, הסליידינג ווינדוס יודע לעזור לנו למנוע את הספייקים הפתאומיים והניצול הזה של המעבר בין החלקים השונים של הפיקסט ווינדוס. סבבה.
והמנגנון השלישי שאני אראה לכם עכשיו זה מנגנון ה-Leaky Bucket. בעצם הוא מדמה לנו איזשהו דלי נוזל, כשמה המטרה שלו? נכנסים בקשות, כן? והם יוצאים בזרם קבוע החוצה. זאת אומרת, יש לזה כמה יתרונות. אחד, אנחנו עושים מעין באפרינג, שבו כל הבקשות נכנסות, וכשאנחנו יודעים שאנחנו יכולים לתת להם שירות, או יותר נכון, אנחנו קובעים מראש, נגיד, שאנחנו יודעים לתת שירות כל שנייה, אנחנו משחררים את זה לתוך המערכת. והדבר הנוסף הוא, שאם נכנסו עדיין יותר מדי בקשות, אז אנחנו עושים את ה-rate limit וזורקים אותם. זאת אומרת, יש לנו איזה באפר מראש, אנחנו יודעים שאנחנו יכולים להכיל אותו, ומעבר אליו אנחנו זורקים את זה. המימוש הזה הרבה יותר דינמי מהמימושים הקודמים, ועוזר לנו לשלוט גם בקצב של התעבורה, ולא רק בכמות שלה. שאלות? משהו לא ברור? בסופו של דבר, זרוק, יהיה מישהו שירצה לזרוק כל הזמן בקשות, זה ייתן את החוסר אפשרות פנית, לתת שמה קווסט. מה זה משנה? זה לא אותם כמו. רייט לימיט תמיד יזרוק בקשות אם אתה חורג, אבל זה לא אומר שאותו בן אדם הוא זה שתמיד יזרק החוצה. זאת אומרת, המערכת שלנו באה ואומרת, אני יודעת להתמודד עם 10 בקשות בשנייה. נכון? עכשיו אתה אומר שמישהו בא ומנצל את זה ועושה לי 10 בקשות, ואתה הבקשה ה-11. עכשיו, אתה לא תמיד תהיה הבקשה ה-11, וזה בסדר. זאת אומרת, מתישהו אתה כן תיכנס לסבב ותקבל את את השירות שלך אם תמשיך לנסות. אבל אין פתרון הרמטי לדידוס. אתה לא, למה? אתה, המקום מתפנה. זורק כל הזמן בקשות, ואני מנסה לזרוק, אז אתה מקבל דחייה. אוקיי, אתה מדבר גם על הצד השני, על הצד של הקליינט. זאת אומרת, כשמישהו פונה אליי, אני הסרבר ואני זורק בקשות שהן מעבר לבאפר שלי שיכול לקלוט, אני מטפל בבקשות, ועכשיו יכולים להיכנס בקשות חדשות. זאת אומרת, נגיד במקרה שיש לך איזו תקיפה, ובאמת מישהו לא מפסיק להפציץ אותך, נכון, rate limit לא יכול להגן עליך מפני DDoS באופן מלא. זה אין מצב, אתה צריך לחסום את התוקף שלך ברמה יותר גבוהה מזה, אתה צריך לחסום אותו לחלוטין. נגיד לזהות מאיזה IP הוא מגיע, זה מעבר לרמה הזאת של של ה-rate limit הזה, זאת אומרת, אתה יכול לממש את זה גם בסגנון הזה, אבל בדרך כלל זה לא המשמעות או המטרה של של ה-rate limitים האלה. כי אתה אפילו לא רוצה בעצם לעשות את הבדיקה עליו, ולהכניס אותו לתור, ולבדוק אם יש מקום או אין מקום, אתה תעשה לו דרופ מיידי. ותוקף. יש טכניקות לזיהוי תוקפים, אולי מתישהו נעשה הרצאה יהודית על זה. כן. נכון. זה החיסרון בסליידינג ווינדוס. אם מישהו לא שמע את השאלה, אז הוא שאל במנגנון של סליידינג ווינדוס, בעצם מה אתה צריך לשמור. אם בפיקס ווינדוס היינו צריכים לשמור רק את כמות הבקשות, בסליידינג ווינדוס אנחנו גם צריכים טיימסטמפ עבור כל בקשה שהגיעה כדי לדעת בעצם את, כמה בקשות הן רלוונטיות. כמובן שאנחנו מנקים אותן כשעובר האינטרוול, אבל זה עדיין דורש מאיתנו עוד זיכרון. טוב, אז עכשיו יש הסבעה ואתם יכולים לראות שכן תכננתי שיהיה סליידינג ווינדוס באמצע. אז בואו נעשה ככה ריקאפ מהר על מה שהיה לנו. אז פיקס ווינדוס זה באמת הכי קל, ובגלל זה זה... זה הכי קל, זה הכי זול, עדיין משתמשים בזה בתעשייה כמובן. יש לנו את הסליידינג ווינדוס שהוא פותר לנו קצת את הבעיות של הביצועים, אבל יש לו עלות של מורכבות, ושאנחנו צריכים בעצם לשמור עוד דברים כדי לממש אותו. אז רוב האנשים לא הולכים לסליידינג ווינדוס, בוא נגיד את האמת. ויש לנו את ה-Leaky Bucket שהוא כמובן קצת יותר דינמי, הוא גם נוח מאוד למימוש, כי בסוף אתם תחשבו על זה, אתם מממשים קונספט של דלי בסך הכל. זאת אומרת, אתם מחלקים טוקנים, אתם יכולים לחשוב על זה גם בצ'אט GPT, נכון? לפחות בגרסאות הקודמות הם היו יותר קשוחים עם זה, היה לכם כמה טוקנים כאלו ששאלתם אותם שאלות, לא, נגמר הטוקנים, נגמר לכם הזמן, תחכו ל-12, תתחילו שוב. אז זה ממש בסגנון הזה. אז עד כאן, אלא אם כן למישהו יש שאלות, זה רייט לימיט ההיסטורי, הנוח שמשמש את כולנו היום בתעשייה. עכשיו בואו נראה קצת AI, כי הגענו לפה. טוב, אז מה זה Brand.js? Brand.js זה משהו מגניב, סך הכל.
זה ספרייה שמנצלת את ה-GPU כדי להריץ רשתות נוירוניות, והיא יכולה לעשות את זה גם בדפדפן, שזה משהו מאוד מיוחד בספרייה הזאת ובאופן כללי באקוסיסטם הזה. היא רצה כמובן גם בנוד בשרת, אבל הכוח שלה באמת שהיא יכולה לרוץ ככה בדפדפן. אוקיי, אז היא בעצם יוצרת רשתות נוירוניות, אנחנו לא ניכנס יותר מדי עמוק, אבל אנחנו נראה איך אפשר להשתמש בזה ובמשין לרנינג בעצם, כדי לחזות את העומס הצפוי לנו ב-Rate Limit. אוקיי, אם נחשוב על זה, למה אנחנו רוצים Rate Limit? כי אנחנו רוצים להגביל את התעבורה שנכנסת. אבל אנחנו צריכים תמיד, או נכון מה שאמרנו בהתחלה, שאנחנו עושים מוניטורינג לכמות הבקשות, ואנחנו צריכים להגדיר מה יהיה ה-threshold שמתוכו אנחנו כבר זורקים בקשות. אבל השאלה האמיתית הגדולה היא, איך אתם יודעים מה ה-threshold של המערכת שלכם? כאילו באיזה שלב המערכת נופלת, באיזה שלב היא כבר מתחילה להראות איטיות, באיזה שלב היא קורסת לחלוטין. אז אפשר לעשות את זה בניסוי וטעייה, זאת אומרת, אוקיי, מהבקשות נפלנו, כנראה צריך להוריד את זה, אפשר לחזות את זה, אפשר לדעת מראש מתי הולכים להיות לנו ספייקים. אם אנחנו אתרי מכירות לדוגמה, ויש בלק פריידיי, כנראה שהולך להיות צפי. כנראה שאם אתה בתוכנית למשתכן ואתה פותח את ההגרלה, אתה יודע שהולך להיות לך צפי, וחודש שנה אף אחד לא משתמש במערכת. אז יש דברים שאפשר ללכת אליהם גם מוקדם ולזהות דפוסים בתעבורה של האתרים שלנו. כל האתרים, סליחה, כל הדברים האלו יכולים לרמוז לכם שיש פה הרבה מידע, הטראפיק הוא מלא מידע, שאפשר להשתמש בו כדי לייצר חיזוי למה הולך להיות התעבורה העתידית, ולעשות שינויים דינמיים במנגנון של rate limit כדי להגן עלינו באופן שונה בתקופות שונות, וככה לשמור על המשאבים שלנו בצורה יותר טובה. וככה זה עוד נגיד מתקפות. אם אנחנו יודעים נגיד שבלק פריידיי צפוי להיות לנו 100,000 בקשות, וזה לגיטימי, זה לא תוקף או מישהו חשוד, אבל לעומת זאת, בשבת אחרי שבועיים אין שום אירוע, ואם יש שם 100,000 בקשות, כנראה שמישהו מנסה להפיל לנו את השירות. אז יכול להיות שפה נרצה rate limit, ופה לא נרצה rate limit, פה נרצה לתת לבקשות האלו להגיע, ולהגדיל את המשאבים. אוקיי. אז קצת על רשתות נוירוניות. זה לא ממש התחום שלי, אז אני מקווה שאני לא מטעה אתכם יותר מדי. אבל מה שקורה זה שברנג'ס, בדיפולט שלו, הוא עובד על מערכת של של back progress, רגע, סליחה, back propagation, כן, מעולה. שמה זה אומר במילים פשוטות? זה אומר שאנחנו בעצם עושים איתחול למערכת, לרשת נוירונית עם איזה שהם משקלים קבועים, ואנחנו נותנים למערכת דוגמאות שאנחנו יודעים מה התשובה שלה. Okay? זאת אומרת, אנחנו יודעים מה האינפוט ומה עומד להיות האוטפוט, ואנחנו נותנים למערכת לנחש לבד ולהגיע לתשובה הנכונה. היא כמובן לא מגיעה לתשובה הנכונה בהתחלה או באיטרציה הראשונה, ומה שהיא עושה זה היא הולכת אחורה, כמו שרואים בשרטוט, ומתקנת את המשקלים כדי להגיע לתשובה הנכונה. ככל שעושים יותר איטרציות בתוך המערכת, מקטינים את כמות השגיאות. עד לכדי זה עד שמסתיים הטריינינג למעשה, ואז אנחנו יכולים לבקש מאותה מערכת לעשות לנו predict בהינתן input מסוים, ושהוא יקבע עבורנו מה הולך להיות ה-output של המערכת. מקווה שהסברתי את זה מספיק טוב. אם יש שאלות, אז כנראה אני לא יודע לענות עליהן, אבל אתם יכולים לשאול. טוב, אז בואו נראה איך אנחנו מממשים את זה בהקשר שלנו. Okay? אז אנחנו הולכים לעשות בעצם משהו סופר פשוט, אבל הוא ממש הבסיס, ואפשר לחשוב איך היינו מקדמים אותו לעשות בחירות יותר חכמות בהמשך. אז אנחנו לוקחים פה input מאוד פשוט, שאנחנו אומרים, כמות הבקשות שהגיעה, אוקיי? והמקסימום בקשות שאנחנו מוכנים לתמוך בהן. אז אפשר לראות ממש פה שזה הכי פשוט בעולם. שתי בקשות הגיעו, המקסימום הוא 0, ולכן הבקשה נזרקה. 0 נזרק, 1 עבר. אוקיי? 2 הגיעו, והמקסימום הוא 1, הבקשה נזרקה. 2, 2, 2, 3. סבבה?
סבבה. אז זה בעצם האימון שלנו, וכמה זה פשוט בברנג'ס, אתם יכולים לראות, מתחילים רשת נוירונית, שורה אחת, שורה אחרי זה אנחנו נותנים טריינינג דאטה, מעולה, שורה שלישית, טריין, ויש לנו מערכת נוירונית עובדת. די מדהים, כי אם מאחורי הקלעים כנראה שיש פה מלא קוד, אבל עבורנו מפתחים מן השורה, אנחנו יכולים לאמן רשת כזאת, ובנוסף אנחנו יכולים לעשות את זה גם בדפדפן שלנו. אז השימושים של זה יכולים להיות די מגניבים. אוקיי, ואיך אנחנו הולכים לממש את הרייט לימט עצמו? אז בעצם עשינו אימון לפני, מה שאנחנו רואים זה משהו שהוא מידלוור בעצם, כן? אז יש לנו את הריקווסט שאנחנו מקבלים, את האובייקט של הריספונד ואת האובייקט של הנקסט, מידלוור אקספרס קלאסי. הגדרנו פה מה הטיים פריים ומה המקסימום ריקווסט, המקסימום ריקווסט שלנו הפעם הוא 2. כמו שראינו מקודם, אנחנו, סליחה, לא ראינו את זה מקודם, אז אנחנו עושים את הפרדיקשן. מה זה אומר? אנחנו לוקחים את הרשת שהגדרנו בחוץ, עושים לה run עם ה-request count של ה-user ID, זאת אומרת לכל user יהיה משל עצמו, אנחנו לא מגבילים בין יוזרים במקרה הזה. אז אנחנו בעצם שולחים את כמות, בעצם שולחים את כמות הבקשות של ה-user ואת המקסימום כל פעם. ואנחנו מקבלים מהמודל את הפרדיקשן שלו, אם אמורים לחסום את זה או לא אמורים לחסום את זה. אם זה גדול מחצי באחוזים, אז אנחנו רואים פה שאנחנו צריכים לחסום אותו, ואנחנו מחזירים ליוזר error 429, ה-error המקובל של rate limit, ואנחנו מחזירים את זה למודל. זאת אומרת, אנחנו מוסיפים גם את הבקשה הזו להיות חלק מהמודל שימשיך ללמוד. ואם נתנו לו לעבור, אותו דבר, נותנים לו לעבור, אבל ממשיכים לאמן את המודל. עכשיו, במקרה שלנו, הוא מאוד פשטני. זאת אומרת, ראינו שמספיק 4 דוגמאות ודי ברור למודל מה הוא צריך להחליט. אין פה ממש צורך להמשיך לאמן אותו, אבל זה כי באמת הלכנו על האופציות הכי פשוטות. אז קודם כל, בואו תסרקו את הדמו, ואחרי זה נדבר על איך יכלנו לעשות את זה קצת יותר חכם. אז קיבלתם את אותו מאנסטר קוקי, אבל תיאורטית אתם אמורים עכשיו להצליח לקבל עוגיות ושאין מישהו שלא קיבל בכלל, או שזה עדיין ניתן. לאבא, לא להשתמש בגליץ', זה אתר שנותן לכם להרים סביבות ככה במהירות, אבל בגלל שהוא חינמי אז יש מגבלות אחרות. אז כולם קיבלו שתי עוגיות, אז הם ראו שזה ממש... לא, זה בסדר. אתם מקבלים שתיים, ואחרי 10 שניות זה מתאפס, אתם יכולים להמשיך לקבל. זה לגיטימי. אבל לא היה מישהו שלא הצליח לקבל הפעם לפחות 2. אז גם תיאורטית הרייט לימיט שלנו דינמי. אמנם השתמשנו פה במשהו שהוא סופר בסיסי. זאת אומרת, ספרנו 1-2, וההחלטה האינטואיטיבית היא להפסיק אותך אחרי שתי בקשות. אבל יכלנו לעשות פה דברים יותר חכמים, זאת אומרת, יכלנו לא לקחת רק את המספר בקשות ואת המקסימום בקשות, יכלנו לקחת דברים כמו מתי הבקשה הזאת נעשתה, בסדר? מי היוזר, זאת אומרת, פה אנחנו נתנו לכל יוזר מעין bucket כזה משל עצמו, אבל יכלנו לקחת את היוזר בתור אחד מהמשתנים שהמערכת לומדת. זאת אומרת, אם אותו יוזר עושה המון המון בקשות, אנחנו נלמד או שהוא חריג, או שזה בסדר ונאפשר לו, אבל אנחנו ניקח אותו בחשבון, בלמידה שלנו. עכשיו מה שיפה זה שאנחנו לא בהכרח חייבים לתת למודל לקבל את ההחלטה לזרוק בהתחלה. אנחנו יכולים לעשות את הלוגיקה שלנו, האם היוזר הזה אנחנו רוצים לעשות לו דרופ או לא, ממגוון סיבות אחרות, נגיד אנחנו מכירים את היוזר הזה הוא בעייתי וכולי וכולי וכולי, לקבל את ההחלטה האמיתית אנחנו, אבל כן לתת למודל ללמוד שאת היוזר הזה זרקנו החוצה ויוזר אחר לא, ובעתיד או שבוע אחרי זה, לשחרר למודל לקבל את ההחלטות בשבילנו, והוא יקבל את ההחלטות מאוד דומות למה שאנחנו החלטנו. כולם על ההתנהגות הזאת. מגניב. אז מה הטייקווי שלנו מההרצאה הזאת? שהמיקרופון נעצר בסוף הסרט. אז קודם כל, מה זה rate limit בבסיסו של עניין, אני מקווה שכולם הבינו, ואיך הוא ממומש ברוב החברות ובתעשייה.
כן, זרקתי איזושהי הערה, אולי בהתחלה, מקווה ששמעתם אותה. אתם אף פעם לא ה-rate limit היחיד. לא משנה איפה אתם, תמיד יש עוד שכבות של rate limit, אבל חשוב לעשות גם rate limit שלכם. 1, 2, 3. כן, חשוב לעשות rate limit גם שלכם, בסופו של דבר ברמת האפליקציה או הסרוויס שאתם בונים, כי בדרך כלל אתם מכירים את הדומיין. זאת אומרת, אתם יודעים כמה בקשות זה באמת לגיטימי וכמה בקשות לא. וואף או כל מיני פתרונות או לוד בלנסרים שנמצאים מעליכם בכמה שכבות למעלה שהדב-אופס נתן לכם, לא בהכרח מכירים את התעבורה האמיתית שאמורה להגיע לסרוויס שלכם, וזה המקום שלכם להבין איפה צריך להגביל באמת ועל מה באמת צריך להגן, איזה משאבים יותר קריטיים להגיע עליהם, איזה פחות, איפה לשים את, את הכוח שם. עשינו ממש נגיעה וממש רמז. פה זה כל שני. עשינו ממש. עשינו ממש, ממש, ממש. אז ממש טעמנו ככה נגיעה על הקצה של הקצה של רשתות נוירוניות. רק להכיר את הכלי הזה של BrainJS שהוא באמת כלי מטורף. אני ממליץ לכם לנסות להשתמש בו בדפדפן. יש בו דוגמאות מגניבות מבין ללמד אותו איך לנצח אותך ב-X עיגול, לבין ללמד אותו לנצח אותך בשחמט על הדפדפן. אז זה מגניב. למה להשתמש ברשתות נוירוניות, או בעצם בכל פתרון לומד כדי לשפר את ה-rate limit שלנו? זאת אומרת, זה ממש פתרון אחד, אבל יש הרבה דברים שאפשר לעשות מזה. LLMים ו-AIים ו-agentים ומה שתרצו, יכולים ללמוד על הטראפיק ועל התעבורה שלכם, ויש שם המון מידע, כל מי שיצא לו לנסות לדבג או לנסות לפתור בעיות של rate limit אמיתיות, אז כמות המידע היא עצומה ואפשר להוציא מזה באמת תובנות. וזהו, אז אם יש לכם שאלות, או מה שאתם רוצים לדעת עוד, זה הזמן. ואם לא, אז סיימנו. אז תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה לטסטווייז על האירוח, על הכיבוד. באמת היה מעולה. אני מקווה לראות אותך.